שלום, אני פרה. עוד מעט מגיע יום העצמאות, ומסתבר שעם ישראל מאוד אוהב לחגוג על ידי לאכול את הגוף שלי. הגיוני סך הכל. קיבלנו את החופש ואת העצמאות שלנו, ואנחנו חוגגים את זה על ידי לאכול אותי ועוד מיליארד, זיליארד, בעלי חיים אחרים. בכל מקרה, אמרו לי שאני צריך להגיע לבית מטבחיים ואני די אבוד, אז נראה לי אני צריך עזרה. את יודעת איך מגיעים לבית מטבחיים? לא? לא? סליחה, סליחה, היי. So rude. שלום. סליחה? לא? גם אוכלים אותי, גם מתעלמים ממני. אתה מרעב, קוסמת. את יודעת איך מגיעים מפה לבית מטבחיים? לא? לא, אתה מפחיד אותי. מה יש לך? מה מפחיד אותך? נו מה? נו מו! אמא, שור, שור! אני ברחוב שור! לא שור הזה, אמא, מה, את אובססיבית? יואו, זאת רוחי! יואו, חיים שלי! אומייגאד! אני אוהבת אותך רוחי! לא, אני מראה את זה לרחמים, הוא מת. סליחה, לאן זה לוקח? איך אני מגיעה לבית מטבחיים, את יודעת? יש לי תור. אתה רוצה לשתות? מה הציצי שלי? משהו? תסתכלי על זה. את לא רוצה לאכול את זה? לא! וואי, סליחה, חיים שלי, די, אני הרמונלי. את יודעת איך זה. רופאים לי כל היום הורמונים. הייתי רזה פעם. תסתכלי! לא נושמת! אתה רוצה לאכול? אז שוק. לא? לא בא לך? תיטם! תיטם! You want to take a bite? No, I'm good. No, you're good, okay. קוקבלוק משהו. אתה מגיע לבית מטבחיים, נכון? לא? לבית מטבחיים, אתה מגיע. לא, כן, נראה לי שכן, בסדר. סליחה. יו, כמה מרחב יש פה? זה לא כמו משלוחים אחרים, אתם לא מבינים. מה, לא, היא תבוא, אני לוקחת אותה. מי תבוא? למה מפריעה? גרה. ומרי. חם לי רצח. אני מתה שיפשטו ממני כבר את האור. מו. היי, תרגע. אתה יכול לעוף מפה? מה, היא טובה לקיבה שלך ואני אסע באוטובוס? לא! לבטם! עכשיו תכלס חבר'ה, נימה רצינית שנייה. אל תאכלו אותי, למה אתם צריכים את זה? באמת, אני רוצה להיות חופשייה, אני רוצה להסתובב באחו כל היום, לאכול ביצי שברים חתיכים. בא לי קצת חופש, תנו לי קצת חופש. לא, לא בא לכם? פליז? לא? עצמאות לכולם. מו! No.